ביום שישי האחרון הלכתי לכנס, והמטרה של הכנס הייתה פשוטה: להכיר אנשים וללמוד שיווק. אבל מה שראיתי שם היה מוזר לגמרי. 70% מהאנשים שם היו NPCs. הסבר קצר: NPCs, לא פלייבוי קראקטר, דמות רקע במשחק. והאנשים ה-NPCs רק לבשו חליפות וניסו להרשים את כולם, ודיברו בטון גבוה, והיו עם חזה מורם, וניסו להיראות מגניבים, בזמן שהם לא. ואת האמת שפעם אני גם הייתי אחד כזה. חשבתי שאני גנגסטר רציני, התחלתי ללבוש חליפות כמו אימן גדזי, אם אתם מכירים. אבל בתוך תוכי ידעתי שאני דמות, שאני לא מי שאני באמת. ולפני שנה בערך הבת זוג שלי באה אליי ואמרה לי ככה: לידור, למה אתה כזה משוחרר לידי וליד כולם אתה כזה נוקשה? ואמרתי לה: מה, איזה שטות תדבר בכלל? ואת האמת שחשבתי לעצמי, את מי בכלל אני מנסה להרשים? את החברים, את המשפחה, את הבת זוג שלי, את עצמי. ושם באמת למדתי כבר להוריד את האגו, לא לחשוב שאני מעל כולם, לדבר בגובה העיניים, להתחיל ליצור קשרים, לדבר עם אנשים חדשים, לשאול שאלות ולהבין שהחיים הם לא על להיות דמות, אלא להיות הכי אמיתי שאתה יכול, בלי להתבייש. נשים 1000 זין על כולם, אבל בקטע טוב, בלי פחד ובלי לנסות להרשים אף אחד. פשוט תהיו אתם, בבקשה. מקווה שאהבתם את הסרטון ושיהיה לכם אחלה של יום.